היוש, והיום אנחנו נעשה מדריך לאיך מחלקים סרטון לשני חלקים. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו רוצים לשמור את הסרטון השלם, אז אנחנו לוחצים על ייצוא. אני כבר לחצתי, אז צילמתי לכם רק על מה צריך ללחוץ כדי שתדעו. ואז אני בעצם הולכת למקום שבו אני רוצה לחתוך. אני עושה סטטוס, אז אני חותכת, יש לי עד דקה 24, אז אני מעדיפה לחתוך בדקה 23, כדי שאם יש שם איזה פיקשוש, אז אני לא אצטרך להתעסק בזה. אני כבר לחצתי, אז אני רק מראה לכם על מה צריך ללחוץ. אתם צריכים ללחוץ על הקטע, ואז ללחוץ על פיצול, שזה כזה נראה כמו שני סוגריים. ואז אם יש לכם את הסימן הזה באמצע, שזה כאילו מחולק לשני חלקים, זה אומר שעשיתם את זה טוב. ואז אנחנו בעצם לוקחים את החלק השני, שאותו אנחנו לא צריכים, שהנה אני מראה לכם ככה, אז לוחצים עליו, ואז יהיה לכם כזה סימן לבן בסוף, ואז לוחצים על מחק, שזה יחסית בסוף צריך לגלול טיפה. בגלל שהסרטון שלי עם סאונד, אני לוקחת ומעבירה את זה לחלק שבו נגמר הסאונד. זה בעצם פועל לפי מתי כאילו הוא נגמר, אז זה עובד טוב. ואז בעצם יש לכם את החלק הראשון, ואז אני מוציאה אותו. עכשיו תמצאי את זה על הילוך מהיר. זה לוקח איזה דקה 2, אבל באמת שזה לא כל כך נורא. אז הנה אני עכשיו מוציאה את זה. בסרטון זה נראה מהיר, אז אם כאילו זה עושה לכם לאט, אז אל תופתעו. פשוט שמתי את זה על כפול 2. ואז הנה יש לנו את הסרטון מושלם. ואז אני בעצם הולכת לסרטון ששמרתי לפני. אתם זוכרים בהתחלה את הסרטון המלא שהוא כל הדקות. אני לוחצת עליו ומוסיפה על אסף. ואז יש לנו בעצם את הסרטון כאן. ואז הוא כבר מגיע עם הסאונד. צריך עוד פעם לחתוך. אז גם אני מנסה לחתוך בכמה שניות לפני. כי זה בעצם אם פיקשוש, אז שלא... אתם יודעים? והנה אני לוחצת. ואז עושים בעצם אותה פעולה של הפיצול. ואז אחרי שאנחנו עושים את הפיצול, אז אנחנו מוחקים הפעם את החלק השני. אנחנו לוחצים עליו בעצם, ואז יהיה לנו חלק קטע לבן, ואז בבים יש לנו שתי סרטונים. עכשיו רק נשאר לי את הסרטון